טוב, אז מה קורה חברים? היום אנחנו בפרק חדש של קלאש רויאל. אז כמו שאתם רואים, נפתח האלקטרו וויזרד צ'אלנג' ואני כבר הספקתי להפסיד לו קצת. 2 הפסדים ו2 ניצחונות. האמת היא שלא הולך לי ממש משהו. זה הדק שלי לנשאלים. אני פשוט החלפתי כאן בדק הרגיל שלי, אני החלפתי את האלקטרו וויזרד באייס וויזרד, ולא שמתי ולקרי ושמתי גרייביארד. אני לא בטוח שמה שאני עושה זה טוב ממש, אבל בינתיים זה עבד בסדר. אז אני אראה לכם 2 משחקים ומקווה מאוד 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 שאני לא אפסיד. מאוד. כי אז אני אצטרך לשלם 100 יהלומים ואני לא אעשה את זה. יאללה, בואו נתחיל. יאללה. אוקיי, יאללה. שכחתי להנמיך. אוקיי. בואו נתחיל עם הלאבה האונד כאן. האמת היא שאני צריך קצת גול. כי זה די מעצבן בלי גול. אוקיי, הוא שם לי, איך קוראים לזה? וויזארד, אבל אין לי מה לחשוש כי הכל טוב. אז אני אשים לו כאן את הפוש הידוע שלי, שזה לאבה האונד בלון. כי כמו תמיד, פועל ובחוזקה. כאילו, ממש טוב. טוב, קיצר, הרסתי לו בניין אחד, ועוד בלי הגרייביארד ובלי האלקטרו וויזרד, שזה מעולה. אז אני יודע מה אני אנסה לעשות עכשיו. אני אשים את האלקטרו וויזרד כאן, ואז אני אשים את הגרייביארד, ואני חושב שאני אנצח את זה ממש במהירות. נראה לי שהוא ויתר לי. ניצחתי. יש! אוקיי, ניצחתי. הוא נתן לי ניצחון בחינם, ואני לא מאמין. זה טוב ממש. כי אני עוד הפסד אחד, אני מפסיד את האלקטרו וויזרד צ'אלנג' ואני ממש לא רוצה את זה. אני ממש לא רוצה להפסיד את האלקטרו וויזרד צ'אלנג' כי זה צ'אלנג' אדיר, ואני ממש, אני די בטוח שאני לא אשיג את האלקטרו וויזרד, אבל עדיין הפרסים הם של גרנד צ'אלנג', אז זה עדיין טוב. יאללה, אוקיי, בואו נעשה עוד משחק. טוב, מרינה 4, סבבה. טוב, אז אני לא יודע מה לעשות, אז אני אשים כאן גרייביארד. לא. למה? רק שלא יהיה לו פיירבול. אוקיי, גם זה לא טוב. אבל דווקא זה פועל. בוא נשים כפיירבול. לא היה רעיון טוב באמת. נו באמת! וואו, איזה באסה. טוב, לא נורא, אני יכול עדיין להגיע ליותר טוב, למצב יותר טוב. No, you didn't. אתה לא. או שהוא כן. די, לא. וואו, אני שונא אותך. וואו, איזה איש. אני לא מאמין. איך שהוא מכסח אותי ככה. שיט לא הגיוני. טוב, אין לי מה לעשות כאן. כנראה שאני אפסיד. לא, אני לא מפסיד כאן. אני אומר לכם. עולה התחלה גרועה מאוד, אבל אני עדיין יכול להשתפר. אם אני אנסה להרוס לו את הבניין הגדול. אין, הוא פשוט הולך על כל הקופה. טוב, אז מה שקורה עכשיו זה שאני נורא מתעצבן בגלל שהפסדתי. האיש הזה היה בן אדם כל כך מעצבן.
הוא פשוט ניסה כל כך לנצח, והוא לא נתן לי בכלל להרוס איזשהו בניין אחד. אז אני עכשיו מקליט את מה שאני אומר, כי בסרטון לא דיברתי, חשבתי שנהרס הסרטון, ואני לא יכול להעלות אותו ליוטיוב, אבל אז מה שקורה זה מה שאתם תראו עכשיו. Oh my god! Sparky! Sparky! Yo! אני לא מאמין! ספארקי! יואו! אז בסוף כן קיבלתי לג'נדרי. יואו! מדהים פשוט. מדהים! אולי לא קיבלתי את האלקטרו ויזרד, אבל קיבלתי ספארקי. מדהים. אני לא... כנראה שלא הייתי צריך עוד לבחון אותי לקבל לג'נדרי, ואני מאוד מאוד שמח. כן, קיבלתי ספארקי מהדבר הזה. ספארקי. נעשה סקרינשוט, כי זה פשוט אדיר. איי איי איי, אני לא מאמין. וואו. וואו, פשוט וואו. זה היה אדיר. טוב, אז כן, זה היה הפרק שלנו להיום. אני ממש התעצבנתי שלא ניצחתי את המשחק הזה, אבל לבסוף אני קיבלתי את הספארקי. גם אם לא קיבלתי שום אלקטרו ויזרד או משהו, קיבלתי את הספארקי, שזה מדהים. אוקיי, אז זה היה הפרק שלנו להיום. אני מרוצה. יאללה ביי. תנו סאב ותו לייק וכל הדברים האלה. תכתבו בתגובות איזה משחקים אתם רוצים לשחק, ויאללה ביי.